שלום, שמי סיגל, סיגל זוהר, אני מלמדת בתיכון הרטוב שבקיבוץ צורה. ואנחנו נלמד היום על אלטרואיזם. אלטרואיזם שייך לפסיכולוגיה חברתית, התנהגות חברתית או אפילו פרו-חברתית. אז מה בעצם אנחנו נלמד? אנחנו נלמד שאלטרואיזם זה איזשהו דבר ששייך בעצם לעזרה לזולת, אבל בלי לבקש תמורה. אנחנו נראה גם מהי התופעה נקראת אפקט מהצד. אז בואו נתחיל. אז אלטרואיזם בעצם נקרא בעברית זולתנות. עזרה לזולת. אני רוצה בעצם להמחיש לכם את זה עם איזושהי שאלה של ילדה חמודה. מאיה אומרת לאמא שלה, מה זה זולת? כשאומרים עזרה לזולת. אז אח שלה, שגדול ממנה בסך הכל בשנה, אומר, מאיה, תחשבי על זה. תקשיבי למילה, זולת זה לא את. נחמד, לא? זה בעצם לעזור לכל מי שהם לא את, לא אתם. אני רוצה להמחיש את זה באיזשהו סרטון נחמד. בואו נצפה בו, ניכנס, נרגיש ונחווה. Sometimes I lay under the moon, I thank God I'm breathing, and I pray, don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for, people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war, and our children will pay. Sometimes in my tears I drown, but I never.
אוקיי, אז הסרטון היה מאוד מאוד נחמד, מאוד חביב, הכניס אותנו לאווירה של עזרה לזולת, ואנחנו עכשיו בעצם ממשיכים ומתייחסים לאלטרואיזם עצמו, כאשר אנחנו רוצים בעצם להבין את האלטרואיזם עד הסוף. אז קודם כל, המונח אלטרואיזם, אני אחזור ואומר, זה מתאר התנהגות של האדם הפועל כשהוא מונע מהצרכים של הזולת ומתעלם מהצרכים שלו. פעולה כזו היא נעדרת אנוכיות ואין בה אפילו בקשה לתגמול כלשהו. אני רוצה לנסות איתכם משהו ולראות, כי יש איזושהי שאלה שתמיד מדברת, האם יש באמת אלטרואיזם טהור? האם באמת זה נטול כל אנוכיות? אז אנחנו באים ואנחנו רוצים לבדוק האם הוא באמת טהור. בואו ננסה, תהיו איתי. אז למי תעזרו קודם? שאלה הראשונה שאני שואלת אתכם. האם תעזרו במצב מצוקה לבני המשפחה שלכם או לחברים? תחשבו על זה. השאלה השנייה, האם תעזרו לאחר? האם תעזרו לאחר זה אומר, תעזרו לו ותצפו לאיזושהי טובה שתהיה בהמשך, שהוא יחזיר לכם טובה, שאתם תצטרכו. האם חשוב שידעו שעזרתם? זאת אומרת, יש איזה רצון לתהילה שיפרסמו את השם שלכם? ואז בעצם אנחנו יכולים גם לראות שיש כאן איזושהי בעיה שאנחנו מתייחסים גם אם בתוך קבוצה של חברים טובים. שאלה נוספת שאני שולחת אליכם. האם בתוך קבוצה של חברים קרובים תהיו מוכנים לסכן את עצמכם בשבילם, לעומת קבוצה של אנשים שאינכם מכירים? אוקיי? זוהי שאלה נוספת. יש כאן תמונה שאומרת, ראו, אף אחד לא עוזר לה. ילדה חמודה שנמצאת בעצם איזה תחנת רכבת או תחנת אוטובוסים, אף אחד, כולם עוברים על פניה, ואף אחד לא בא ואומר, את צריכה משהו? אין התייחסות אל הילדה. אז אנחנו באים ואנחנו אומרים כזה דבר. אנחנו הרי אמרנו שיש אלטרואיזם, ואנחנו שמנו איזה מין סימן שאלה מאוד גדול, האם באמת הוא טהור במניעים שלו. אז אנחנו באים ואנחנו אומרים, יש כאן עוד משהו. האם כל אחד מאיתנו בכל מצב חירום ישר יפעל, ישר יעזור לזולת למי שצריך? אז שני חוקרים, דרלי ולטנה, החליטו שהם עושים ניסוי, ובניסוי הזה הם הושיבו אנשים, נחקרים, בחדרים וביקשו מהם לענות על שאלון. מה שהם עשו, הם היו צריכים ליצור מצב חירום, אז תוך כדי שאנשים ענו על השאלון, הם הכניסו עשן. עשן, מצוקה, כנראה שריפה. בכל מקרה, הם חילקו את זה לשלוש קבוצות. בקבוצה הראשונה זה היה אדם לבד בתור חדר. בקבוצה השנייה זה היו שלישייה, שלושה אנשים שישבו וענו על השאלון. בקבוצה השלישית היו אנשים שגם כן היו בשלישייה, אבל שניים מתוכם היו משתפי פעולה. כלומר, נאמר להם לא להודיע לסכנה, להתייחס כאילו כלום לא קרה. אוקיי? בואו נראה מה הממצאים. הממצאים הראו ש-75% מהנבדקים שישבו לבדם, אחרי 6 דקות יצאו והתריעו על הבעיה. דיווחו. לעומת זה, 15% מהשלישיות בעצם לא הודיעו כלום עד מצב של 6 דקות, 15% לעומת 75. ואז אנחנו מדברים על הקבוצה שבהם היו שני המשתפי פעולה, ששם רק 10% דיווחו. יש כאן שינוי מאוד גדול, ואז המסקנה אומרת, אנשים נוטים להימנע מלהגיש עזרה, כאשר הם נמצאים בחברת אנשים נוספים. אבל כשהם לבד, הם יגישו והם יעשו את זה מהר מאוד. אוקיי, אז בעצם על מה דרלי ולטנה דיברו? דרלי ולטנה דיברו על נטייתם של אנשים לסייע לאחרים פוחת כאשר הם נמצאים בחברה. כאשר נוכחים וצופים באירוע עוד אנשים.
אז מה הסיבות לכך? אנחנו מדברים על שתי סיבות. סיבה אחת, אנחנו קוראים לה פיזור אחריות. מה זה אומר? יש איתי עוד אנשים באירוע, אז למה שאני אתערב? שאחרים יתערבו. אז לוקח בעצם זמן עד שאני אתערב, כי יש הרבה אנשים ואני סומך עליו. זאת אומרת, אני אומר, כל אחד סומך על השני, ולכן יש כאן איזושהי אחריות שמתפזרת. שתיים, השוואה חברתית. בהשוואה חברתית אנחנו בעצם מדברים על מצב שבו אין לי בדיוק מדדים. אני לא יודעת איך לפעול, ואז אנחנו נשען על התנהגותם של אחרים. מה זה אומר? זה אומר שאם אני רואה מישהו, והמישהו הזה, יש מצב שהוא נראה לי מסומם, או הומלס, אני לא אסוס ואתן לו עזרה, אני קודם כל אבדוק מה הסביבה עושה. אוקיי? עוד מעט אנחנו נראה את זה באיזשהו סרטון שיסביר את זה מאוד טוב. אני אסתכל על האחרים ויראה האם הם פועלים, וברגע שהם יפעלו, אז אני אכנס ואפעל. זוהי השוואה חברתית. אוקיי, אז אנחנו בעצם עכשיו נראה את הסרטון ונדבר עליו. In New York City, if you were unfortunate enough to be the victim of a crime or taken ill unexpectedly, you might think that surrounded by all these people, someone would intervene. After all, isn't there safety in numbers? Psychologists say no. Research suggests that often a victim is less likely to receive assistance when surrounded by a group rather than a single bystander. When people are in a crowd, it's easier to pass the buck. It's what psychologists call the diffusion of responsibility. Okay, פה מדובר על פיזור אחריות. Liverpool Street Station in London. בוא נראה את מה שקורה עכשיו. הבחור שאתם רואים הוא שחקן. אוקיי? הוא מתפתל מכאבים, הוא סובל. As part of an experiment on bystander apathy, he's pretending to be ill. אוקיי, הוא בעצם מעמיד פנים של חולה, ואנחנו רואים שאנשים עוברים הלוך ושוב, אף אחד לא מתייחס. Helping would be inconvenient or even risky. He lies there for more than 20 minutes and no one raises Okay, הוא שוכח שם יותר מ-20 דקות. אף אחד לא מתייחס אליו. It's stressing to watch situations like this where people are obviously suffering and no one's actually helping them. But what we have here is two conflicting rules. One is the rule we ought to help. And the other is the rule that we ought to do what everybody else is doing. תראו, מצד אחד ברור לחלוטין שאנחנו רוצים לעזור, אבל מצד שני אנחנו אומרים שאף אחד לא עוזר. האם נעזור לו? Not to help. And it's very difficult to rebel. Ruth, another actor, takes Peter's place. עכשיו יש כאן אישה, אוקיי? אליו אף אחד לא ניגש לא עזר. פה אנחנו רואים אישה. האם העניין המגדרי כן מהווה פה איזושהי השפעה? בואו אנחנו נראה כמה זמן ייקח עד שיגישו עזרה לאישה. 4 minutes later and 34 people have passed without stopping. Well, people don't really want to know. They just haven't got the time. Well, they have got the time. They just don't want to get involved. Unwittingly, these strangers have silently formed a temporary group with a rule. אנשים don't get involved. מה קורה. They're afraid to stand out from the crowd and won't take action if no one else does. This woman has clearly spotted her, but she can pull. לגשת, לא לגשת, אף אחד אחר לא ניגש, אז למה שאנחנו ניגש? Watch what happens though when someone else helps. You alright? You alright? Yes, thank you. Sure, you look a bit flicky, you know what I mean? She suddenly finds herself in a different group with a new rule to help. ברגע שאחד ניגש, במיידית ייגשו עוד אנשים. והנה, היא חששה לגשת, הבחורה שמדברת עכשיו, ולאחר מכן היא ראתה שמישהו ניגש, היא ניגשה איתו. אוקיי, שימו לב לפעם הזו, זה גם השוואה חברתית, הוא כבר נראה אחרת, הוא לבוש, יש לו את הלבוש של הז'קט, של אדם מכובד, בוא נראה כמה מהר ייגשו אליו, מהר מאוד. מהר מאוד ניגשו אליו, זאת אומרת שאנחנו עושים גם את ההשוואה הזו, האם הוא שייך לקבוצה הנכונה או לא? האם באמת מה שקורה לו זה משהו פנימי שבשליטתו או משהו חיצוני שלא בשליטתו? אוקיי? שימו לב איך אנחנו עובדים. אוקיי, אז אנחנו עכשיו בעצם חוזרים לשאלה
של הסרט הזה. והשאלה בעצם אומרת, מה ראיתם בסרט? איפה ראינו פיזור אחריות? ואיפה ראינו השוואה חברתית? אוקיי? אז אני רוצה שתסבירו. אז יחד איתכם אני אומרת, הפיזור אחריות היה בהתחלה. הפיזור אחריות בעצם בא ואמר, אני לא עוזר, מישהו אחר יעשה את זה במקומי. הבחור ששכב סובל על הרצפה, עברו ושבו, זה היה בלונדון, אף אחד לא התייחס אליו. בפעם השנייה בעצם ראינו השוואה חברתית, כתבתי. הסבירו השוואה חברתית, האם היא קיימת בסרט? ודאי. קודם כל אל האישה ניגשו הרבה יותר מהר מאשר אל הגבר. גם לקח זמן, אבל בסוף ניגשו. והבחור שהיה נראה מכובד, עם ז'קט מהחברה הנכונה, ניגשו אליו הכי מהר. אז מה בעצם אנחנו למדנו כאן? אנחנו בעצם נראה שבכל הרעיון של אלטרואיזם, אוקיי? כל הרעיון של אלטרואיזם בא ואומר, אני אתן לזולת, זה איזושהי התנהגות פרו-חברתית, בלי לבקש חזרה ובלי אנוכיות. אני נותן לו עזרה כי הוא צריך ואני יכול. אנחנו גם ראינו שיש סימן שאלה מאוד גדול על אלטרואיזם, כי יש הרבה חוקרים שטוענים שאלטרואיזם יש בו אינטרסים, והאינטרסים האלה יובילו אותנו. אנחנו נראה את ההמשך של האינטרסים ואיך אנחנו נתנהג בפרק הבא של אלטרואיזם. אז נכון לעכשיו, אנחנו ראינו מה זה, הבנו שיש אפקט העומד מהצד, שיש פיזור אחריות כאשר יש הרבה אנשים, וראינו גם השוואה חברתית. בפרק הבא אנחנו נתייחס לעניין הקוגנטיבי, המחשבתי, מה קורה אצלנו. ואנחנו נתייחס גם לנושא האישיות, השוני באישיות, מי כן מגיש עזרה לזולת ומי לא, ואנחנו רואים גם הבדל בין תרבויות. אז עד אז, להתראות. סגרת?
שלום, אז הנה חזרתי ואנחנו ממשיכים עם האלטרואיזם. מי שלא זוכר, שמי סיגל ואני ממשיכה להסביר לכם על התנהגות אלטרואיסטית. אז קודם כל אנחנו עכשיו נראה כמה דברים, הסברים שונים להתנהגות אלטרואיסטית, וכמו שאמרתי בסוף החצי הקודם, אנחנו עכשיו נסביר את זה על ידי גישה קוגניטיבית, בעצם שתי גישות קוגניטיביות שמסבירות לנו על ההתנהגות. אנחנו גם נלמד על אישיות שונה, איזה אישיות כן תיתן עזרה לזולת ואיזה אישיות לא, ואיך מחנכים לזה, האם אפשר לחנך? ודאי שכן. והבדלים בין תרבויות שונות לגבי התנהגות אלטרואיסטית. אז אנחנו ממשיכים. קודם כל, בגישה הקוגניטיבית. בגישה הקוגניטיבית אנחנו בעצם מתייחסים לשתי תיאוריות, כמו שאמרתי. אנחנו נראה תיאוריה שמדברת על רווח והפסד בהתנהגות האלטרואיסטית, ותיאוריית היחוס שמדברת על איך אנחנו מייחסים, איזה סיבה אנחנו מייחסים להתנהגות. אז קודם כל, אנחנו מדברים על עיבוד כל הגורמים, זאת אומרת, מתרחשת איזושהי תופעה, יש איזה אירוע, ואז אנחנו מאבדים את החומר, ואנחנו חושבים, אנחנו בעצם עושים את החישובים שלנו, האם כדאי לנו לגשת אל האדם ולעזור לו, או האם לא. אנחנו בעצם מגישים עזרה בגלל החישובים שאנו עורכים, ונועדו להבין האם יש לנו פה רווח, או יהיה לנו הפסד. האם כדאי לנו לגשת? זאת אומרת, אנחנו צריכים לראות את המאזן. האם הוא נוטה יותר לרווח או להפסד? זאת אומרת שיש לנו כאן הערכה. אוקיי? אנחנו מעריכים האם כדאי לנו או לא כדאי לנו. דבר נוסף, תיאוריית היחוס. תיאוריית היחוס, תיאוריה נוספת, אומרת שבעצם הסיבות שאנו מייחסים למצוקתו של האדם משפיעות על הושטת העזרה. וזה אומר דבר מאוד מעניין, זה אומר שאנחנו חושבים, מאבדים את זה, זה קורה מאוד מהר, מאבדים במחשבות שלנו, ואנחנו באים ואומרים, האם כדאי לעזור לבן אדם הזה? כי אם הבן אדם הזה מסומם, או הומלס, או אלכוהוליסט, למה שאני אעזור לו? אוקיי? זה הוא גרם לעצמו, אז הוא צריך להתמודד עם זה. לעומת זה, אם אני אראה בן אדם שלא נראה שיש לו איזה שהם בעיות, אפילו נראה ממעמד גבוה או נורמלי לחלוטין, אנחנו בעצם נבוא ואנחנו נגיד, וואו, כנראה קרה לו משהו, כי זה כנראה משהו חיצוני, אולי משהו שהוא לא שולט בו, אסתמה, התקף לב, אנחנו מיד נגיש את זה. זאת אומרת שבעצם אנחנו מייחסים פה סיבה, את היחוס אנחנו עושים בראש, אנחנו הרי לא יודעים את העובדות, אבל איך שזה נראה לנו? אנחנו נגיש עזרה על פי הדברים האלה, זה כמובן גורם לנו לסלידה או אהדה. אם אנחנו נסלוד מהאדם, אנחנו לא נתקרב אליו, לא נרצה להתייחס אליו. אוקיי, אז דיברנו על זה, אלו שתי הגישות הקוגניטיביות. אנחנו עכשיו מתייחסים לאישיות ואלטרואיזם. מחקרים שונים מצאו קשר בין תכונות אנושיות לבין הגשת עזרה. וגם להתנהגות אלטרואיסטית. אחד הדברים שגילו שהיא בעצם התכונה הכי חשובה זה אמפתיה. אוקיי? מה זה אמפתיה? אני חושבת שיהיה מאוד נחמד ונכון לצפות בסרטון שמראה לנו ומסביר לנו מהי אמפתיה. Mark. And I'm Murray. And we're here to tell you about the word empathy. Empathy, yes! Empathy! Tell them about the word empathy. What's wrong? You're not gonna believe this, Mark. What? But I can't remember what empathy means. No, that's okay, that's okay. I'll tell them what empathy means. Oh, boy! This is so exciting! Mark Ruffalo is gonna tell us about empathy! Oh, boy, oh, boy, oh, boy, oh, boy! Can I do it? Go, please, go for it, Mark. All right. Empathy is when you're able to understand and care about how someone else is feeling. Oh, right. That's what empathy is. Yes, yes. I don't get it. What? Sorry. Okay, okay. Let me see if I can explain it to you in some way. Okay, I'm gonna listen. Let's say I'm walking along and oh! What? I stubbed my toe. Oh, that hurts. Oh, you poor thing, Murray. Oh, that hurts. I can imagine exactly how you feel. That's it. Oh,
Why? What's it? That's it. That's empathy. What's empathy? You could imagine exactly how I feel. You could understand just how it felt. That's empathy. I still don't get it. What? I still don't get it. Okay. Let's think of another way. Okay, let's think of another way. Thinking. Oh, Murray. What? Did I tell you about that time when I lost my favorite teddy bear? Oh, no. It was... Oh, this is very sad. Did you love that teddy bear? I loved that teddy bear. Oh, I can imagine exactly how you feel. It's really sad feeling. It makes me want to cry like this. It was sad. It was so sad. But you know what? What? You know what empathy is. I do? That was empathy. What? You could understand how I was feeling, exactly how I was feeling, and understood it. That's empathy. I get it now. Yes! Yes, I get it! Yes! I understand empathy! You understand empathy, Murray. I'm so happy right now. I'm happy too. It makes me want to dance the dance of happiness. I can imagine exactly how you feel. I want to dance the dance of happiness too. So what are we waiting for? Let's do it! Empathy! סרטון חמוד לכל הדעות, ואנחנו עכשיו חוזרים ומנסים להבין בעצם מה זאת אמפתיה. אז אמפתיה זה מצב שבו אנחנו מרגישים ומבינים את עולמו של האחר, כאילו זה עולם שלנו. אוקיי? מרגישים את הכאב שלו, אנחנו אבל עושים הכל בלי לאבד את עצמנו. כלומר, אנחנו חווים את מצבו המחשבתי, הרגשי, ההתנהגותי, אבל עושים הפרדה מוחלטת בינו לבינינו. יש פה קטע נחמד עם החצים, אוקיי? והוא אומר לו, אני יודע בדיוק איך אתה מרגיש. כן, אוקיי? נחמד, אבל אני לא אתה. וזה מה שחשוב להבין. אז מה באמת יחזק את האמפתיה אצלנו? אז יש כל מיני דברים שיחזקו. קודם כל, חשיפה. חשיפה לחוויות ולמודלים פרו-חברתיים, שבחיים אנחנו רואים אותם, או באמצעי התקשורת. אחד הדברים שמאוד חשוב לנו, שאמצעי התקשורת בעצם יראו כל מיני תופעות כאלה. ולאחרונה כן רואים. רואים התייחסות של בני נוער שהולכים לזקנים ומטפלים בהם. מביאים להם אוכל, דואגים להם, יושבים איתם בשביל החברותה. אוקיי? גם בבתי אבות. כי הבדידות היא מאוד קשה, ואנחנו יכולים לעזור. אז יש לנו את זה בחברה הישראלית. חוויות מחזקות כל פעילות כזו, ואנחנו צריכים לראות את זה. והדבר החשוב ביותר זה בחינוך, החינוך של המשפחה, החינוך עצמו, שיראה וילמד להתייחס אל האחרים, לתת לאחרים ולא רק לעצמך. דוגמה נחמדה הייתה בבר מצוות, הרבה ילדים שיש להם מספיק כסף ולמשפחה תרמו את כל הכסף שזכו, שקיבלו בעצם מהאורחים בבר מצווה, נתנו את זה לצדקה, לעמותות, לכל מיני אנשים שצריכים את זה. זה למידה מאוד חיובית איך לעזור לזולת. אז אנחנו רואים פה הרבה מאוד דברים, וצריך גם להסביר שהחינוך לא מספיק לחנך לזה, אלא גם לחנך נגד שליליות, נגד התנהגות שפוגעת באחר, אוקיי? לא, אנחנו לא פוגעים באחרים, לא בריונות ולא שום דבר אחר. צריך ללמד את זה ולהקפיד על זה מאוד. ואז בעצם יש עוד דבר אחד חשוב, לדבר על רגשות. רגשות. דבר מאוד מאוד חשוב שאנחנו צריכים לדעת לדבר אותו. אוקיי, אז ככה אנחנו מפתחים אמפתיה. אז אנחנו בעצם עוברים הלאה. אנחנו עוברים לשקופית הבאה, וכאן אנחנו מדברים על הנושא שאמרנו, תרבות ואלטרואיזם. האם יש הבדל? האם יש תרבות אחת שתגיש יותר עזרה, ותרבות אחת שפחות? אוקיי? אז אנחנו מדברים פה על מחקר של נדלר, חוקר ישראלי, סוציולוג, שבעצם בא ואומר, אני רוצה לחקור, ואני, יש לי איזושהי השערה, שאם אני אקח שתי תרבויות שונות במדינת ישראל, תרבות של בני עיר ותרבות של בני קיבוץ. עכשיו, אנחנו מדברים על 1987, אוקיי?
התמונה הייתה אחרת, קיבוצים היו קיבוצים ועיר הייתה עיר, אנחנו עכשיו לא מדברים על הזמן שלנו כעת חיה. אז הוא הלך והקיבוצים, כל בני הקיבוץ, קיבוצניקים, ידועים בזה שיש שם חיים של תלות אחד בשני ושותפות. לעומת זה, בני העיר, הם חיים באינדיבידואליזם. כל אחד דואג לעצמו, אני אדאג לעצמי, אני שולט בחיים שלי. ההשערה הייתה שמי שכן יהיה מוכן לקבל עזרה ולתת עזרה באופן מהיר יותר, זה יהיה בני הקיבוץ. אז המחקר היה ככה. השאלה של המחקר הייתה, האם מרכיבים תרבותיים משפיעים על הנטייה לבקש עזרה? הליך המחקר היה, הם ביקשו מהנבדקים לדמיין מצב שבו יזדקקו לעזרה. ממצאים, הקיבוצניקים ביקשו יותר עזרה יחסית לעירוניים. זאת אומרת שבעצם ההשערה הוא ששה. ולכן אנחנו רואים שיש ממדים של אינדיבידואליות ושיתופיות שמשפיעות על הנטייה להגיש עזרה. אוקיי, אז בעצם אנחנו נמצאים עכשיו בסיום של שלושת הנושאים, ואני מאוד מאוד רוצה שאנחנו נשמע איזשהו שיר, ואחר כך נדבר עליו בעניין של התרבות הישראלית. מה יותר חזק בתרבות הישראלית מאשר חיילים, מאשר הצבא? וכאן אנחנו נשמע את השיר של יורם גאון על בלדה לחובש. הם התקדמו לאט, הכל היה רגוע, מנגד הנהר וגומם רשרש. פתאום רעם ברק, אחד צעק פצוע, אני כבר בא, ענה לו החובש. עלינו על מוקש, צעק אז הפצוע, אני כאן לצדך, ענה לו החובש. ברד של אש ניתח, ברד כבד קטוע, מעבר לנהר, לגומה הרוחש. ביקש אז הפצוע, עזוב שטויות, ענה לו החובש. תציל את עצמך, ביקש אז הפצוע, אני נשאר איתך, ענה לו החובש. והם נותרו שניהם והשדה פתוח, והם נותרו שניהם, והם גלויים לאש. אנחנו עדים, מלמל אז הפצוע, אחוז ביטוב, ענה לו החובש. נפצעת גם אתה, הפצוע, עזור, זה לא נורא, ענה לו החופש. האש כבדה. אוקיי, אז שמענו את השיר, שיר לא קל, שיר שגורם לכולנו אמוציות מאוד מאוד חזקות. ואני שואלת אתכם, כאשר הוא אומר והם נותרו שניהם, והשדה פתוח. והם נותרו שניהם, והם גלויים לאש. אחוז, אנחנו עבודים עם אלה זה פצוע, אחוז בי טוב, ענה לו החובש. נפצעת גם אתה, מלמל הזה פצוע. עזוב, זה לא נורא, ענה לו החובש. אוקיי? אנחנו גדלים על העניין הזה. ואנחנו באים ואנחנו אומרים, האם באמת זה היה אלטרואיזם טהור?
לפי דעתי כן, שבן אדם נותן את החיים שלו. זה לא דבר רגיל שאנחנו מדברים על זה, אבל אנחנו גדלים על המיתוסים האלה. זה שייך לתרבות הישראלית, ובתרבות הישראלית אנחנו יודעים שיש מצבים שבהם אנחנו נותנים את כל כולנו למטרה ומתנהגים באלטרואיזם. אם אנחנו בעצם צריכים לראות, וזה בשאלה השנייה, איזה ערכים באים לידי ביטוי בשיר, כי אנחנו מדברים פה גם על ערכים. אז הערך של הנתינה בחברה הישראלית, של החברות, של לתת את עצמי, כי זו המדינה שלי, לאיזושהי מטרה מאוד מאוד גדולה, אנחנו רואים את זה, יש את זה גם בהיסטוריה הישראלית. הצבא מאוד חזק בזה. וכאן אפשר לראות אלטרואיזם, ההתנהגות של החובש, זה היה אלטרואיזם עד הסוף, לא היה מניע כלשהו לתגמול, אוקיי? ולכן, עם זה אני רציתי לסיים. אז אני מאוד מקווה שחוויתם את האלטרואיזם, ואנחנו עוברים עכשיו לסיכום נושא האלטרואיזם. מה למדנו היום? למדנו הרבה. אז למדנו קודם מה זה אלטרואיזם, עזרה לזולת, ללא בקשת תגמול, ופעולה שנעדרת אנוכיות. הבנו שיש איזשהם קשיים בהגדרה הזו, כי ישנם חוקרים שטוענים שאנחנו באמת לא יודעים אם יש או אין תגמול בגלוי ובסמוי. יש אפילו חוקרים שטוענים שהיא לא תאורה, ההתנהגות הזו. יש בה איזשהו אינטרס כלשהו. אנחנו גם למדנו, על ידי שני חוקרים שיראו לנו את זה, דרלי ולטנה, על אפקט העומד מן הצד. ששמה, כאשר יש נוכחות של הרבה מאוד אנשים, אז יש לנו איזושהי התנהגות אחרת. אנחנו לא מיד, כאשר אנחנו לבד, אנחנו מיד ניגש וניתן עזרה. כאשר יש סביבנו אנשים, אנחנו נפעל אחרת. אחרים, אנחנו נצפה שאחרים יגישו עזרה. אנחנו נסמוך עליהם. ואז היו לזה שתי סיבות, אם אתם זוכרים. דיברנו על פיזור אחריות, ודיברנו על השוואה חברתית. שאנחנו גם נראה איך אחרים מגיבים ונגיב לפי ההתנהגות שלהם. למדנו שיש גם דברים אחרים, אפקטים, התנהגויות קוגניטיביות, עיבוד מחשבתי, על פי תיאוריות הרווח וההפסד ועל פי תיאוריית היחוס. הבנו שהשפעה תרבותית היא חזקה מאוד. אנחנו ראינו גם במחקר של נדלר על האפקט בין בני הקיבוצים לעירונים, וראינו שהשיתופיות מאוד חשובה, לבקש עזרה וגם לתת עזרה. ואז שדיברנו על אישיות, דיברנו על התכונה אמפתיה, תכונה מאוד מאוד חשובה שאפשר ורצוי לחנך אותה, כי אמפתיה נותנת לנו את האפשרות להגיש עזרה לזולת. לבסוף, יש לנו דוגמאות לשאלות מתוך בחינות הבגרות. לדוגמה, אני אשאל אותם, אנחנו לא נענה עליהם כאן, תחשבו עליהם בבית. השאלה הראשונה, יש המגדירים אלטרואיזם כהתנהגות אדם המונע מצורכי הזולת ומתעלם מהצרכים שלו. תחשבו על כל מה שלמדנו, אוקיי? איזה קשיים תמונים בהגדרה הזו? דיברנו על זה. שתיים, מתי בני אדם ידווחו על חפץ חשוד כשהם לבדם או כשהם בחברת אנשים אחרים? שיבחינו גם הם בחפץ החשוד. כאן תבססו את התשובה שלכם על ממצאי המחקר של דרלי ולטנה בדיווח האשם. זוכרים? אוקיי, אז היה לי תענוג ללמד אתכם, ואנחנו ניפגש אולי בשיעורים אחרים. אז להתראות. שיהיה לכם יום טוב.